אנחנו עם דוקטור עוזי רודולפסון, מומחה ליישור שיניים מירושלים. ערב טוב. ערב טוב, שלום. אני לא יודע מה איתך, אתה בחרת להיות אורתודונט, אבל יש ילדים רבים שניגשים לרופא שיניים, זה ככה מלווה בהרבה מאוד חששות ופחדים, וזה בכל זאת טיפול שהוא הכרחי. ואני מבין שיש כלי אחד שיש לחלק מהרופאי שיניים שמיועד בעצם להתמודד עם אותן חרדות, עם אותם פחדים, והוא היפנוזה. שזה ככה מונח שיכול להרתיע אחדים מאיתנו. אז אני אשמח אם תוכל להסביר כיצד דרך הכלי הזה שנקרא היפנוזה אפשר לעזור לילדים להתגבר על הפחד שלהם מטיפולי שיניים. אוקיי, טוב, בהחלט מאז שחר ההיסטוריה המקצועית שלי היה לי חשוב מאוד להראות לפציינטים ובעיקר לילדים את הצד החיובי והשקט והבלתי מכאיב של רפואת שיניים. ואכן כבר לפני 30 שנה בתחילת הגעת ההיפנוזה לישראל, אנחנו מדברים על היפנוזה רפואית ולא היפנוזה של במה, שזה משהו לגמרי אחר, ובהיפנוזה הרפואית כדי להוציא פחדים מילדים וממבוגרים שכשהם חרדים הם מזניחים את השיניים, יש ריקבון ענק ונזקים, ואחר כך מה שמסכימים זה בהרדמה כללית לקבל טיפולים, וזה גם יקר וגם כואב וגם קשה מאוד. והכלי הזה של היפנוזה נותן לנו מכשיר מצוין כדי להביא את האנשים לרגיעה וכדי להביא אותם לטיפולים שאחר כך זה נכס לעתיד, שכשהם מגיעים לרגיעה הם מתחילים לטפל טוב בשיניים עם כל מה שמסביב, כי כשהם מפחדים והשיניים רקובות הם גם מצחצחים, וזה מעגל קסמים שהריקבון הולך וגדל והחניכיים נרכבים, ואם הם מגיעים לטיפולים טובים... איך זה נראה שאתה עושה היפנוזה? איך זה נראה שאתה עושה היפנוזה? מה אתה עושה? אתה עושה את הטיק-טיק הזה או כן? איך זה נראה? יש, נכון, יש אביזרים שעושים את מה שנקרא אינדוקציה, וזה מקל בצורה מסוימת על זה שהמטופל ייכנס לרגיעה. ההיפנוזה עצמה היא בעצם ריכוז עמוק של המטופל עם המטפל, עם קשר שנוצר, עם קשר הדדי מאוד עמוק ושקט, ועל ידי כך עם כל מיני תרגילים ודמיון מודרך והרפיות של שרירים מגיעים לריכוז עמוק שבו אפשר לנווט, לשנות אידאות פיקס, לשנות רעיונות ולתת לאדם כלים כדי שהוא עצמו יוכל אחר כך בטיפול גם אצל רופא שיניים אחר להיכנס להרפיה, לרגיעה ולקבלת כל הדברים המפחידים בצורה עניינית שלא מפחידה בכלל. אבל אם יש כמה זמן זה נמשך? לפני זה כל פגישה אחת, שתיים? נכון, רצוי מאוד להקדיש לזה פגישה אחת או שניים, לפעמים 3, תלוי בשיתוף הפעולה של המתרפא, כי צריך הרבה שיתוף פעולה בדבר הזה, ואם מישהו חרד מעצם ההיפנוזה והוא מתנגד והוא לא מתרכז, אז הדברים לא הולכים בכלל. אם יש שיתוף פעולה טוב, אז... משתפים פעולה? ילדים רכים, כן, שהם לא בדיוק בשליטה עצמית מקסימלית. ילדים אין להם דעות קדומות על היפנוזה, הם מקבלים את זה בצורה עניינית, והדמיון שלהם הוא מצוין. וכמו שאנחנו בתיאטרון בובות, אנחנו למשל נותנים לילדים את הדמיון שזו המציאות, וילדים אפשר לספר להם סיפורים, והם מרגישים שזו האמת המוחלטת. אז ככה בהיפנוזה זה הולך מצוין עם ילדים, לא ילדים קטנים מדי, אני מדבר על גיל 8, 9, 10, הולך מצוין. ואכן בקליניקה שלנו אנחנו גם מבוגרים וגם ילדים, וגם בשירותם של רופאי שיניים אחרים שלא יכולים להסתדר עם הפציינטים שלהם, בגלל זה מפנים אלינו. אנחנו מלמדים את הפציינטים מה שנקרא היפנוזה עצמית, שהם עם טכניקה מיוחדת, מה שעושים למשל עם יולדות,
רק לדוגמה, עושים להם כל מיני קורסים בהיפנוזה, ואחר כך הן מכניסות את עצמן בחדר לידה להיפנוזה ועוברות לידה ללא כאבים. שליטה על כאב זה גם אחד מהשטחים המצוינים שהיפנוזה עוזרת בהם. אבל אנחנו גולשים לדברים אחרים, אבל לחרדות ולפחדים זה עובד מצוין, רק צריך לא פעם אחת ולא פעמיים, כי זו טכניקה שהמתרפא צריך ללמוד. הוא צריך ללמוד את זה, ואם יש לו רצון טוב, אני המורה, ואני מדריך אותו יד ביד, עד שהוא מגיע להיפנוזה עצמית בצורה מהירה וטובה ועמוקה ויעילה. אז ככה שאנחנו צריכים לקחת את הכלי הזה להרבה מקומות, גם שיפור בלימודים, בפסיכולוגיה, בקביעות, בכל שטחי הרפואה. אפשר לעשות פעלולים מדהימים בהיפנוזה, בפסיכולוגיה, ברענון זיכרון. אין סוף דברים שהיפנוזה יכולה לעזור לנו. ולנושא הזה של חרדה, זה מדהים איך אנשים עוברים מטמורפוזה, גלגול, ולהגיע למצב שאחרי 2-3 ישיבות ופגישות, הם נהיים פציינטים כמו כל הפציינטים האחרים, אנחנו מלקקים את האצבעות ונהנים מכל טיפול. אז אנחנו חייבים להשתמש בהיפנוזה כמה שאפשר יותר, אבל הקורסים הם קשים, ויש סדנאות ויש התמחויות, ורק רופאי שיניים ופסיכולוגים מורשים לעסוק בהיפנוזה, אחרי שהם עוברים בחינה לא קלה של משרד הבריאות, ואז הם מורשים להיפנוזה. כל האחרים שעושים כל מיני דמיונות מודרכים, וכל מיני סדנאות הם ממש עוברים על החוק, וזה פלילי. רק אנשים מורשים מותר להם. תודה. מובן. בסדר גמור, תודה לך. ברצון.